כפי שאמרו קודמיי, אנחנו ממצבים את העיר שלנו כעיר של ביוטק ושל מכשור רפואי. אנחנו נעשה כל מאמץ בהקשר הזה. היינו הראשונים לפתח את פארק מתם כפארק הייטק. גם זו הייתה יוזמה של העירייה בזמנו לפני 30 שנה. תראו לאן זה הגיע, לאיזה גבהים זה הגיע. ואנחנו בהקשר הזה שאתם מעורבים בו רוצים לעשות הכל על מנת שזה יתממש. אנחנו חברה שעוסקת בעיצוב ופיתוח מוצרים. אנחנו נותנים לחברות את כל שלב התהליך, מההגדרה של המוצר, עיצוב המוצר, הבנה של צרכים טכנולוגיים ועד יצירת מוצר סופי והבאה לייצור. היופי בחברה שלנו היא שהיא נותנת מענה של כל תחומי העיצוב, מהעיצוב של פרינט ועד עיצוב אפילו מוצרים רכים ודרך תערוכות. אנחנו עובדים ככה עם חברות רבות כמו מישל מרסיה, כללית, חברה כמו אנדיקוס, חברה כמו מפרולייט. אנחנו מתעסקים בתחום שאנחנו מנסים להביא אותם לדרך שהיא תבליט אותם על פני המתחרים שלהם. וזה גם מה שניסינו לעשות פה עם המטוס הנחמד הזה, כי כל נייר דרכו לפח. ואנחנו בעד ערך מוסף של מוצרים, אנחנו תכף נעיף אותם. אנחנו לקח את המטוס הזה שהתחלנו אותו בדף נחמד שמסביר עלינו קצת, דרך הטסה של המוצר. ותרשה לי להטיס אותו, אתה תעקוב עליו. אני עומר מחברת ווינד ריבר. חברת ווינד ריבר היא המובילה העולמית בתחום של מערכות הפעלה למערכות משובצות מחשב. במסגרת מערכות משובצות מחשב אנחנו יכולים לראות מספר תחומים, כמו תחום התקשורת, תחום של אוטומוטיב, עולם הטלפוניה, תחום של רובוטים, וכמובן תעשייה ביטחונית ותעופתית, כמו גם מערכות שהן מערכות רפואיות שזקוקות לזמן אמת וליציבות מאוד גדולה בביצועים. כחלק מהמאמצים שלנו יש לנו לקוחות בחיפה בתחום המדיקל, לקוחות גדולים בעולם שמשתמשים במערכות ההפעלה של ווינד ריבר כדי לספק את הפתרונות החכמים והמתקדמים ביותר לעולם המדיקל בארץ ובעולם. שלום, אני אמיל רוזנבלט, נהל קשרי לקוחות בחברת קונקור מערכות. אני בעיקרון חיפאי, והחברה שלנו היא חברה שנותנת פתרונות טכנולוגי בתחום התוכנה, החל מהאמבדד עד לגוי מאוד מורכבי, כלומר אנחנו חולשים על כל התחום של התוכנה. אני בעצמי חיפאי וגדלתי בחיפה, ויש לנו גם הרבה עובדים חיפאים, ואנחנו גם חברה צפונית, ככה שחשוב לתמוך בצפון ובחיפה. אני רוצה להגיד שכל הכבוד פה לתערוכה, לעיריית חיפה, שאירוע מאוד מרשים עם הרבה אנשים ומבקרים, ואנחנו כמובן נשמח לקלוט פה אנשים בתערוכה, אז תודה רבה על האירוע.